וחג שמח גם לאלוף במילואים השר יואב גלנט, שר הבינוי והשיכון מכולנו, שלום. שלום, בוקר טוב. תשמע, אנחנו בפסח, חג האביב, ואני לא יכול שלא להיזכר באמירה שלך מפברואר האחרון, שאתה אומר, האימות הבא של, של צהל וחמאס צפוי באביב. אני עומד מאחורי מה שאמרתי, ואמרתי שאנחנו צריכים להיות מוכנים לאימות החל מהאביב והקיץ הקרוב, ואני חושב שהסיבה לעניין הזה הולכת ומתבהרת, כיוון שכאשר צהל הולך וחופר מכשול שמשבש וצפוי לפגוע במנהרות של החמאס, עלולה להיות בריחה קדימה שלהם עם היכולת שהם חושבים שיש בידיהם. וכאשר אנחנו נעמוד על המשמר, אני מקווה שאנחנו נהיה מסוגלים להרתיע אותם לעשות... זאת אומרת, אתה עדיין צופה, אתה עדיין צופה אימות, זה עניין של שבועות, חודשים, עד סוף הקיץ? אני חושב שכפי שאמרתי, זו תקופה רגישה מאוד. אנחנו צריכים להיות ערניים, ואנחנו צריכים לעשות פעולות מונות על מנת שהדבר הזה לא יקרה. כאשר אתה הולך ושולל את הנכס שנתפס על ידי הצד השני כנכס אסטרטגי, אתה חייב להיות עם אצבע על ההדק ועין על המשקפת, מוכן לפעולה. ובהקשר הזה נכון הביטוי הרומאי, הרוצה בשלום יכון למלחמה.